טוב, אז שלום לכולם. בסרטון זה אני רוצה להכיר לכם כלי נוסף ליצירת פגישות. כלי שהוא מצוין, אבל לפגישות יותר קטנות, למעט תלמידים. אז אני מזכירה לכם שאתם חייבים להיות בחשבון דרסקי, ואתם נכנסים לתשע נקודות מצד שמאל. זה נקרא Google Meet. ולמעשה, זו יצירה מאוד מאוד נוחה של פגישות, אבל החיסרון היחיד הוא שקשה לנו לשלוט בהשתקה של התלמידים. איך יוצרים פגישה? הצטרפות לפגישה, נותנים שם לפגישה, השם חייב להיות באנגלית, המשך, וניתן לראות שהוא יוצר פגישה. אז הנה אני כאן, והמצלמה פועלת, נכבה אותה, והמיקרופון פועל. ככה יוצרים פגישה, ניתן להצטרף לפגישה, ניתן לשלוח את הקישור שמופיע כאן למישהו אחר. בואו נראה איך עושים את זה בצורה מסודרת. אז אני רק אדגים לכם, אני מצטרפת עכשיו לפגישה, וכרגע רק אני נמצאת פה, הנה הקישור, שאני יכולה להעתיק ולשים בקלאסרום. יש פה כמה דברים נחמדים שאין בזום. אפשר להציג פה כתוביות. Hello, how are you? אוקיי, אז אני אמרתי Hello, how are you? כמובן שהכתוביות האלה הן לא מושלמות, אבל לשיעורי האנגלית זה יכול מאוד לעזור. ניתן להקליט את הפגישה. וניתן כמובן להציג גם את המסך. אני לוחצת על המסך, share, ואז למעשה המשתמשים האחרים יכולים לצפות במסך שלי. ו-stop sharing, כשאני רוצה שיחזרו לראות אותי. כאן יש אפשרות לרשום בצ'אט ולשוחח עם התלמידים. ויש לי פה אפשרות לראות את האנשים. כאשר פה יופיע המיקרופון, אני יכולה ללחוץ על זה ולהשתיק אותם רגעית, אבל הם יוכלו לחזור אחר כך. למעשה בגוגל מיט יש לנו גם למנחה וגם לתלמידים אותן הרשאות, וזה החיסרון. אבל בואו נראה כמה קל לתאם פגישה, שזה היתרון הגדול. אז למעשה אני סוגרת עכשיו את הפגישה, ואני חוזרת לאפליקציות של גוגל. אני הולכת ליומן, וביומן פלוס אני מייצרת פגישה חדשה, שיעור ניסיון בזום, למתי אני רוצה את זה? ל-23 במרץ ל-9 בבוקר. אני יכולה להוסיף אורחים על פי שם, לדוגמה, אני בוחרת את ליעד חירום, שוב זה מייל של דרסקי, רק על ידי רשימת השם, הוא מזהה לכם אוטומטית את התלמיד. ומה שאתם צריכים לעשות, ללכת לפרטים, הצטרפות באמצעות Hangout Meet, פה יש חץ קטן, פרטי הפגישה, זה הקישור שאותו אתם צריכים להעתיק לתוך הקלאסרום שלכם. ושמירה. האם אני רוצה להזמין באימייל את המשתתפים? אז במידה ובאמת פירטתי פה את המשתתפים לפי שם, אני עושה שליחה. במידה ולא, אז לא חייב לשלוח. ועכשיו אני הולכת לקלאסרום שלי.
אז לדוגמה, אני נכנסת לכיתה הזו, עבודות כיתה, יצירה, כדאי לעשות מטלה, בהוספה אני מוסיפה את הקישור שכרגע העתקתי, שיעור, ניסיון, כותבת שלום, יש להיכנס לפגישה בשעה כך וכך על ידי לחיצה על הקישור. בוחרת מי התלמידים, את זה אתם כבר מכירים. תאריך יעד, כדאי לרשום בתאריך יעד את השעה של הפגישה על מנת שזה יתזכר את התלמידים, כמובן בנושא לשייך את הנושא שלכם. ויצירת מטלה. אני כרגע לא אעשה את זה, אבל שתדעו שלאחר הפרסום גם אתם יכולים להיכנס לפגישה שתואמת דרך הקישור הזה. כמובן ששוב, אתם לא תזהו פה כמערכים, כי אין לכם שום הרשאות ששונות מתלמידים, אבל בפגישות קטנות זה באמת כלי מאוד מאוד מצוין ומאוד ידידותי למשתמש. אז זהו, שיהיה בהצלחה.